ידוע שהשם י' כו' כזה רחמים. אלוקים זו מידת הדין. שמה ישראל, השם י' כו' כשזה רחמים, ואלוקנו שזה מידת הדין, זה השם אחד, זה אותו אחד. זה הכל רחמים, זה הכל אחד. חס ושלום, אין שני רשויות. כמו שיש בר מינן אל הטוב ואל הרע. בר מינן! אחד. אחד. הכל זה לתכלית הטוב. כל מן דוד רחמנה ותאב אבינו. הקו הוא אחד. שירה מקרבת את האדם אל הבורא. הודעה מקרבת את האדם אל הבורא. להודות. טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך העליון. טוב להודות. להגיד בבוקר חסדך ומולדתך מרבות. בבוקר, להגיד בבוקר חסדך. שיש בוקר שהכל אור, שהכל מסודר, הכל טוב, הכל זורם, הכל מצביח. אבל האמונה מתי מתבטאת, אחים יקרים, דווקא בלילות, בחושך. שם אור לי. מי ששם מתבונן רואה את האור של השם. השם אף פעם לא עוזב. הוא נמצא איתנו בכל מקום. בפרט בגלות. בפרט בשעות קשות. כמו שתמיד אני אוהב לספר על אותו יהודי, שאומרים את זה בדרך משל, על אותו יהודי שאמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, למה? למה? למה תמיד אני ראיתי על החול פסיעות שלי ופסיעות שלך? תמיד הלכת לצידי, פסיעות גדולות שלך ופסיעות קטנות שלי. היית לצידי. אבל דווקא בשעות הקשות, ריבונו של עולם, היו רק שני זוג פסיעות, רק שלי. למה דווקא בשעות הקשות הלכת, עזבת אותי? כך כביכול, כביכול, שואל אותו יהודי את אבאלה. עונה לו האבא הגדול, הרחום, הטוב והמתי, אוי בני, בני, בני. היי, אתה צודק שראית רק שני פסיעות. איפה הפסיעות שלי נעלמו? אתה טעית. היי, בני, אתה לא יודע כמה הרחמים שלי גדולים. הפסיעות שראית שנעלמו, אלו הפסיעות שלך שנעלמו. שלי נשארו. לא הבנתי, מה זאת אומרת? אז איפה שלי? אומר הקדוש ברוך הוא, אתה היית על הידיים שלי באותו זמן. זה הפסיעות שראית על החול הם רק שלי. אחים יקרים, זו אמת לאמיתה. בזמן של קושי, אנחנו על הידיים של הקדוש ברוך הוא. על כפיים יישאון לך פן תיגוף באבן רגליך. על שחל ופתן תדרוך תרמוס כפיר ותנין, כי הביא חשק ואף על לתווס הגבהו, כי ידע השמי. דעו לכם, בשעות הקשות, אם לא בידיים של הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא מחזיקים מעמד. אנחנו משתגעים. מאבדים את השכל, מאבדים את הדעת, מאבדים את התקווה, נכנסים לחרדות ולבעיות.